ניתוח אפיים הוא אחד הניתוחים המבוקשים ביותר בכירורגיה פלסטית. המפגש של אנשים נעשה דרך העיניים, ולכן לעיניים יש תפקיד מאוד מאוד חשוב באינטראקציה ובאסתטיקה של הפנים. כאשר אנחנו מסתכלים על העיניים, אנחנו צריכים קודם כל להבין את ההיסטוריה הרפואית, האם למטופל או למטופלת יש בעיה רפואית כמו יובש בעיניים, או שינויים בחדות הראייה, שימוש במשקפיים, אלרגיות או בעיות אחרות או מחלות עיניים אחרות. כאשר אנחנו מסתכלים על העיניים, אנחנו קודם כל מסתכלים על סימטריה, ואפשר לראות בדוגמה הזאת שהעין הימנית של הגברת הזאת היא קטנה יותר בהשוואה לעין השמאלית. וגם מה שאפשר לראות פה זה דבר מאוד חשוב. כאשר האישון מכוסה על ידי האף העליון, אז שדה הראייה של המטופל הוא מוגבל, ואפשר לראות שבעין הימנית של הגברת הזאת, שדה הראייה הוא מוגבל. כאשר שדה הראייה מוגבל, הניתוח הוא לא רק ניתוח אסתטי, אלא הוא גם ניתוח תפקודי. כאשר מסתכלים על האף, אנחנו צריכים להסתכל לא רק על האף ועל האזור של העיניים, אלא גם להסתכל על הגבה. במקרה הזה אנחנו רואים את השילוב הקלאסי של עודף עור באפיים העליונים וצניחה של הגבה בצד ימין. באופן כללי, הקצה של הגבה צריך להיות בגובה שווה או גבוה יותר מהשליש המרכזי של הגבה, ואפשר לראות כאן שהקצה של הגבה אצל הגברת הזאת הוא נמוך יותר מהשליש המרכזי. במקרה כזה, ניתוח אפיים צריך לכלול שני מרכיבים. הוא צריך לכלול תיקון של עודף העור באף העליון, שבעצם ההשפעה שלו יד לכאן, והרמה של הגבה שמתקנת את עודף העור שיש בצד הזה. זאת דוגמה מצוינת למצב שבו בעצם אין לנו עודף עור באפיים, אלא רק צניחה של הגבות. יש כמה דרכים להרים את הגבות. הדרך הפשוטה ביותר היא להסיר קישור של עור מהחלק העליון מעל הגבה. זאת שיטה פשוטה יחסית. היתרון שלה שהתוצאה היא טובה ומחזיקה לאורך זמן. החיסרון היא צלקת עדינה שנמצאת מעל קו הגבה. דרך אחרת היא בזמן מתיחת פנים לעשות חתך בקו השיער באזור הזה, ודרך החתך הזה למשוך את הגבה למעלה. גם כאן התוצאה היא טובה ומחזיקה לאורך זמן, אבל גם כאן החיסרון היא צלקת שנמצאת בגבול השיער, בדרך כלל היא בלתי נראית לעין. האפשרות השלישית היא להרים את הגבות מבפנים, ואת זה אפשר לעשות באמצעות תפר או באמצעות תפס, שנמצא בתוך החלק הפנימי של הגבה. אפשר להכניס אותו מהאזור הזה, או אפשר להיכנס מקו השיער באמצעות התפר או התפס, ודרכם למשוך את הגבה למעלה. את החתך של ניתוח האפיים מחביאים בתוך הכפל הטבעי שנמצא מעל האפף במרחק של 8-9 מילימטר מהריסים של העין. באזור הזה החתך משתלב עם האנטומיה התקינה של העין, ובסופו של דבר, אחרי תקופה של בערך 6 שבועות, המראה שלו מאוד מאוד מטושטש. הניתוח כולל גם הסרה של חלק מהשריר שאחראי על תנועת האף, וגם חלק מרקמת השומן שנמצאת בעומק. במקרה הזה אפשר לראות את העיניים ואת הגבות לפני הניתוח. בניתוח הזה מה שעשיתי זאת הרמה של הגבות והסרה של עודף של עור באף העליון. 3 ימים אחרי הניתוח אפשר לראות את קו התפרים העדין באזור מעל הגבה. יש נפיחות, יש קצת שטפי דם מסביב, ואפשר לראות שהקצה של הגבה עלה למעלה. אפשר לראות את זה גם בצד השני. קו של תפרים וקצה של גבה שעלה למעלה. שבוע אחרי ניתוח אפשר לראות את האזור של האפיים, אפשר לראות את החתך באף העליון, ואפשר לראות את הרמת הגבות שנעשתה פה דרך ניתוח האפיים. עדיין רואים כמובן את החתך, ויעברו 6 שבועות עד שהאזור יהיה מטושטש מאוד. כאן אפשר לראות את האפף שבוע לפני הניתוח, יש לנו כפל של עור והגבה היא נמוכה. כאן אפשר לראות שבוע אחרי הניתוח, עדיין רואים את הקו של התפרים והגבה עלתה למעלה, ואפשר לראות שיש לנו פה שינוי מגבה צנוחה ועודף של עור למצב של גבה מורמת
ועין פתוחה יותר. כמובן שתוך פרק זמן של 6 שבועות החתכים יהיו מטושטשים יותר ומראה העין יהיה טבעי יותר. זה המצב לפני, זה המצב אחרי.